שלום לכולם, נעים מאוד, חיים כהן, יועץ לכלכלת המשפחה. עכשיו אנחנו נמצאים בפרק רביעי. אז בפרק הקודם עשינו שיקוף ודיברנו על איך עושים את השיקוף הזה. אז הפער עכשיו כרגע הוא שלילי או חיובי של התורה. אם הפער הוא שלילי, זאת אומרת שאנחנו מייצרים כל חודש חוב חדש. זאת אומרת, אם ההכנסות הן 18 וההוצאות הן 19, אני כל חודש בחוב של 1,000 שקל. אז אנחנו מייצרים חוב, אם זה בשנה זה 12,000, ועל זה הדרך. אז קודם כל יש לנו מספר יסודות. אגב, דבר אחד דילגתי עליו, אם אנחנו בפער חיובי, מצוין, איזה יופי. כמה אני בחיובי? אם אני בחיובי של 500 שקל, זה לא הרבה. אני צריך הרבה יותר מכך. איך עושים את זה? גם על זה נדבר. אז בוא ניגע בכמה יסודות. א', כמה כסף יוצא כל חודש? הכנסות. כמה כסף נכנס כל חודש? נכסים שיש לנו, קרן פנסיה, השתלמות. ואנחנו עכשיו עוברים להוצאות. לשם כך יש לערוך טבלה עם כל סעיפי ההוצאות. אתם צריכים לאסוף, זה עבודה. אני אומר לכם מראש, זה עבודה. כל המסמכים הרלוונטיים, אשראי, גז, ארנונה, חשמל, מים, כל מה שקשור להוצאה, ולחשב את זה. לחשב את זה כמה אני מוציא כל חודש. כמובן, הוצאות אישיות. כמה אנחנו מוצאים, כסף מזומן, כמה כסף הולך. שיש לי בארנק 100 שקל ובסוף יום חזרתי עם 20 שקל ביד, לאן הלך לי על 80 שקל? אם מוצאתי את הכסף הזה על כלכלה, שזה יהיה בסעיף של כלכלה. אם מוצאתי את הכסף הזה על ביגוד למשל, שיהיה בסעיף של ביגוד. שאני אדע ואני אבין כמה כל חודש. בנוסף לזה, כן, אנחנו צריכים לדעת הוצאות אישיות. כמה אנחנו מוצאים. והאם יש לי עזרה מההורים, שגם את זה צריך לעשות. ובנוסף לכך, מיפוי חובות. כמה חובות יש לי? יש לי חובות לשכן, לחבר, לאח, לכל מיני, למכולת, לכל מיני אנשים כאלו, אני צריך לבדוק כמה אני חייב כסף. כן? לאחר מכן, אני צריך להבין את הנכסים, את הקרנות השתלמות, מה הולך לי שם. כן? צריך להבין מה כתוב שם. עכשיו כמובן, אני מבטיח לכם, זה לא תורה מסיני. לא תורה מסיני, אפשר להבין, אפשר לדעת, אפשר ללמוד את זה, זה לא קשה. אבל קודם כל צריך לדעת ולהבין מה קורה שם. ולאחר מכן אנחנו נעשה סיכום, וכמה אנחנו מכניסים כל חודש. תהליך השיקוף, אני אומר לכם מעכשיו, כמו בפרקים הקודמים שאני אמרתי, זה דבר לא פשוט בכלל. אך תדעו לכם, אל תתייאשו. זה פעם אחת בחיים אתם עושים את זה. פעם אחת אתם עושים את הבדיקה הזאת, ויש לכם תוכנית כלכלית לעוד הרבה מאוד שנים, שבהם אתם יכולים לחשוב על טיול משפחתי, על אירוע משפחתי, איך לא להיכנס למינוס, איך אני יכול להתנהל בצורה כלכלית יותר נוחה. החיים שלי אחרים לגמרי. אז תהליך השיקוף הוא לא קל. אך לא להתייאש. כמו שאמרתי, עושים זאת פעם אחת. נתראה בפרק הבא.